כן, שלום רב לכם באולפן. היום תופעה מדאיגה בישראל מתפשטת בכל מקום של הדרת גברים. גברים במרחב הציבורי בישראל מודרים ומושפלים בכל פינה. הקטע הבא צולם ומובא לכם עכשיו בלעדית מאוטובוס בעיר תל אביב במדינה. אתם יודעות מה? נמאס לי שאפשר להיות גבר במדינה הזאת! כן, אכן תמונות קשות הצפייה ורעיונות מטרידים גם כן באותה מידה. מה תהיה עם תופעה זו בארצנו? מה גורל חברתנו? איך להם בושה לצאת ככה מהבית? אז... אתם מזהמים את המדינה, אתם אתכם בכל מקום! שלום לך אדוני, מה אתה חושב על תופעת הדרת הגברים? לא יודע מה זה אומר. מה אתה חושב על תופעת הדרת הגברים במדינה שלנו? שאלה טובה. לא טוב. אתה יודע שגברים מודרים מהמרחב הציבורי, לא יכולים לעלות לאוטובוס בשקט, יורקים להם בפנים שלהם. לא יודע, שום דבר לא מפריע לי. תופעת הדרת הגברים בצבא. מה? תופעת הדרת הגברים בצבא. לא מכיר? אי אפשר כבר לשיר בקול בצבא היום, אתם לא ראיתם? הגדלת הגברים? הדרת גברים, כן. כן, מה אני חושב עליהם? הגדרה, אני חושב מקופחים. אני חושבת שנשים היו מודרות כבר המון שנים, והגיע הזמן שגברים גם התחילו להיות בעסק הזה. כאילו, זה לא הגיוני שכל הזמן נשים יהיו מודרות, אתה לא חושב? יש משהו להוסיף על זה, אדוני? על מה? על תופעת הדרת הגברים במדינה שלנו. גועל נפש. גועל נפש. לא מכירים, באדם לא יודעים. פתאום אתה רואה בחור מופרע כזה, הוא בחור טוב. לפעמים רואים בחור תם כזה, והוא ארס גדול. אומרים שלפני כמה ימים ירקו בפרצוף של ילד בפרצוף. כן, גם לא יפה. לא יפה. כן. גבר. למה? רוק זה... הדרת גברים, ונהפוך הוא. זה לא יפה. לא. גועל נפש. אני חושבת שזה ממש יפה וצריך להיות מעמד שווה בין גברים לנשים וצריכים לכבד את כולם כי אנחנו בני אדם. זהו. אתה לא יכול להגיד מילה לאישה, תכף עוצרים אותך אם אמרת, כאילו, אם היא רוצה להתנקם בך, היא יכולה להתנקם בגלל שהחוקים הם כאלו שהזכויות כולם לנשים. אני חושבת שנשים אבל יכולות לעשות את זה הרבה יותר טוב. כאילו, אם אתה... לא יודעת, נשים יכולות לנהל משא ומתן כמו שצריך, הן מדברות באמת עם הלב, ולא סתם מדברות אסטרטגי ומלחמתי. אישה, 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 אישה. איפה מי שייצג אותי?